אם הסרטון הזה הגיע אליכם, זה לא סתם. אני הולכת להגיד לכם משפט שמשנה לאנשים את התודעה שלהם, שעוזר להם להתגבר על הדברים הכי קשים שהם נמצאים בהם. בין אם זה בזוגיות שהיא קשה שנפרדו, בין אם זה בחרדות שמלוות אותם ביום יום. המשפט הזה זה משפט שאתם צריכים לחזור עליו ולהבין אותו ממש חזק. ככל שתחזרו עליו יותר, תעמיקו בו ותבינו אותו יותר, ככה החיים שלכם יהיו הרבה יותר קלים ויהיה לכם קל להתמודד גם עם הדברים שנראים לכם בלתי אפשריים. המשפט הזה אומר שהעבר הוא זיכרונות. אי אפשר לחזור לשם, אי אפשר לתקן את מה שהיה שם. זה זיכרון שישאר פה מאחור. העתיד הוא דמיונות. אנחנו רק מדמיינים מה נעשה מחר ואיך נעשה, אבל אנחנו לא יכולים לדעת כי יש לנו אי ודאות מוחלטת. אז אנחנו מדמיינים את מה שאנחנו רוצים שיקרה לנו, ולרוב זה מה שגם מלחיץ אותנו וגורם לנו להרגיש לא טוב עם עצמנו. ההווה הוא ניסיונות. כל יום ביומו יהיו לנו ניסיונות כי באנו לעולם הזה כדי לעבור חוויה, כדי לתקן את הנשמה שלנו. ולכן כשאנחנו חושבים על זה עוד הפעם, העבר הוא זיכרונות, העתיד הוא דמיונות, ההווה הוא ניסיונות. זה גורם לנו להבין עד כמה כל יום ביומו, לחיות את היום ביומו. אם יש לי מחשבה שהיא עתידית והיא מלחיצה אותי, היא לא רלוונטית כי היא דמיון. אם יש לי מחשבה על העבר שעבר ונגמר, היא לא רלוונטית כי אי אפשר לחזור לשם ולתקן את זה. אז תשננו טוב טוב את המשפט הזה ותגידו לי בתגובות מה אתם חושבים על זה.